ילד, מה נתקעת מול הפוסטר? לא, אני פשוט רק בדקתי באיזו שעה הופעה, אני שומע קולות, אני מדבר לעצמי, מה נסגר איתך, מקס, הכל בסדר? וואו, את אמיתית? תגיד, כמה אתה רוצה לראות את הקרקס? אני לא רוצה לראות את הקרקס, אני רוצה להיות בקרקס. אוקיי. דניאל מורשת הוא מקס, נער בן 16 שכל חלומו להצטרף לקרקס. חלומו מתגשם כשהוא פוגש את פלאש, נערת הפוסטר של הקרקס, הלו היא אור גרוסמן. מתוך אקס פסטיגל, בשיר מתוך התחרות, רק אתה יכול. הקרקס, כמו שהבנתם, הוא רק סיפור כיסוי. מאסטר איקס משתמש בקרקס בשביל להגיע לכל פינה בעולם ולחפש את הכוחות שנלקחו ממנו, אבל ללא הצלחה. עכשיו, כשלסונו מלאו 16, הגיע הרגע שהוא ציפה לו כל כך הרבה זמן. מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. היום את בת 16. תודה. אבל אתה אומר לי את זה מגיל 8. כן, אבל הפעם אני בטוח, אני ספרתי גם. ואפילו הכנתי לך הפתעה קטנטנה, מתנה. מתנה? אתה אף פעם לא נתת לי מתנה. תמיד יש פעם ראשונה. ואחרונה. הרי לך המתנה שלך. מה, הבאת לאוטו מתנה? בוא נעלי לשבת קדימה לא נתת. אוי, אידיוט! התכוונתי לכדור הבדולח שלי. הרי לך כדור הבדולח שלי. וואלה, קיבלת כדור בדולח, יפה. ספרי, מה אתה רואה שם? אני לא רואה כלום. תנסי טיפה להתאמץ. אני לא רואה שום דבר, אבל... אבל אני מרגישה משהו. זה כבר טוב. אני רואה! מה את רואה? אני רואה רוח! רוח? רוח? מה עוד את רואה שם? אני רואה רוח בעיר הגדולה, מעל הבניינים הגבוהים. וואו! זה בניינים ממש גבוהים! ממש ממש גבוהים. מעל הגגות אני רואה רוח משתוללת. זאת ממש רוח חזקה. רוח, רוח, שתיקח אותנו הרוח, קדימה! בואי, סונו, בואי, בואי, בואי. מה, אבל לאן? סונו לא יודעת שבמקומות האלה שהיא רואה בכדור הבדולח, שם נמצאים הכוחות שהמאסטר מחפש. אותם ארבעת יסודות הטבע שמוטבעים בצמיד שעל ידה. צמיד הכוחות. הצמיד הוא שעון, ובכל פעם שסונו מוצאת יסוד נוסף, הוא נחשף ומתווסף. לצמיד הכוחות שלה, לאקס-וואץ'. הראשון שנחשף על האקס-וואץ' הוא תובל שפיר.
אתם מכירים אותו בתור הכוכב של גליס. אצלנו באקס פסטיגל הוא טייפון, יסוד הרוח. רוח, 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 למה לא תשכב לנוח? מן הבוקר תשתולל, והנה כבר בא הלל. הכרנו את יסוד הרוח, בואו נכיר את יסוד האדמה. הכוכבת של הסדרה גליס, וקוראים לה אליאנה תדהר. בפסטיגל שלנו היא לילי, ילדת פרחים שצומחת מתוך האדמה. קבלו טעימה לעוד שיר מתוך התחרות, שם השיר, מה זה משנה? אליאנה תדהר. בזמן שהמאסטר עסוק בלהשיב את הכוחות חזרה אליו, הקרקס שלו ממשיך להופיע. בואו נכיר את המופע המסעיר של קרקס איקס. בוקס, האיש החזק ביותר בעולם, ובלייד, זורק את הסכינים הקשוחה. עדי הימלבלוי ועודד פז, בשיר מתוך התחרות, נולדתי להופיע. יש בי משהו מיוחד שאין לכל אחד, כשאני בהופעה כולם בתדהמה, אבל משהו קורה בי כשהקהל מריע, אני כל יכולה, אני נולדתי להופיע.
מציעה. אז תעמדו על הרגליים, ידיים באוויר, תמחאו לנו כפיים ונתחילו לשיר. Now do the modded shake. Do the modded shake. Oh yeah. Now do the modded shake. Oh yeah. אני לא עשוי מגומי ולא הולך על חבל, מפחד מאריות ואין לי כוח סבל. תעמדו על הרגליים, ידיים באוויר, תמחאו לנו כפיים ונתחילו לשיר. אני נולדתי להופיע. אני נולדתי להופיע. Now do the modded shake. מים. המים משקים אותנו ואת העולם כולו. אי אפשר בלי מים. אומרים שמי שישלוט במים, ישלוט בכולם. כוח המים. Ocean.